דקות 20 לסיום הרבע הראשון. אלפרין. תשמע, חייבים להביא פה שינוי, גם חג'אג', גם ליאור אליהו. 3 נקודות אלפרין. שים לב, הסלים הם איכשהו, אתה יודע, טיפה מקריים. מעביר ימינה לבן רוסו. עכשיו אלפרין הולך לשתיים קלות, ארוול לא מנסה אפילו להגיע. אלפרין עולה ל7, ישראל ל14-12. עם ון רוסו, חוץ מזה, שים לב, לא ביצענו עבירה אחת, אנחנו 8 דקות בתוך המשחק. רוברט היה יכול לשלוט את... תראו את אלפרין, תראו מה עושה אותם אלפרין לנבחרת בלגיה. אלפרין כבר עם 13 נקודות. מהדקות האחרונות המאמן הבלגי בכלל לא אוהב את מה שהוא רואה, הוא מבקש להיות הרבה יותר אגרסיביים. איזה יופי, איזה גדול ליאור אליהו, ענק. בראבו. וכמובן לא לקבל דקות כאלה. ון רוסו, איזה מהלך יפה של אליהו. מנסה לסובב שם את טפירו, אליהו בא לעזור. ארוול מוציא את זה למי? לאלפרין. יש לו את אליהו, גרין בא מאחורה, אלפרין הולך לבד ושם את זה בפנים. אלפרין בסיום, מגיע ל15 נקודות. שימו לב לתוצאה, 28 ישראל, 17 בלגיה. אלפרין עושה מה שהוא רוצה. על מיקי ברקוביץ' היה התרגיל הזה, כמעט רוורס לייפ מצד אחד לצד שני. הזריקות שלנו, שתי הזריקות נכנסו. אלפרין מרגיש שהוא חם, והוא יודע למה. אתם רואים כאן מופע פרטי ושלם של שחקן גדול, יותם אלפרין. לא יצא לנו לומר את זה הרבה העונה כשהוא שיחק במכבי תל אביב. טפירו. עכשיו אליהו, איזה אסיסט גדול של טפירו. אליהו גומר את זה. אסיסט גדול, אבל אתה צריך לשבח את ליאור אליהו על התנועה ללא כדור, וזה מה שמאיר טפירו אוהב. ברגע ששחקנים נעים ללא כדור, הוא יראה אותם. אלפרין. עוד 3 שניות להתקפה, אליהו ל3, פנימה! תשמע, אם אליהו קובר שלשה, אז זהו, המשחק שלנו. כדור של נאור, שיר את זה לחג'אג'. איזה כדור גדול לאליהו! אליהו ברח שם לארוול. מדברים על ההגנה של אליהו, ארוול לא שומר. ההגנה של ארוול זה לא משהו לספר אליה הביתה. מה בריאה? אלפרין רואה שיש לו את הפרצה והוא מנצל את זה עד הסוף. אליהו. איזו תנועה יפה של אליהו. מקבל את התשואות אפשר להגיד 9,000 צופים, אולי אפילו יותר אלי, תראה. מוס. ועכשיו טפירו לוקח כדור בהגנה, 3 על 1. אלפרין את אליהו, איזה יופי! ענת, אלפרין את אליהו, למעלה מ9,000 צופים על הרגליים, אחרי הסל הזה, תראו את האליופ, אדיר, 62-43. אלפרין עושה את הסיבוב, איזה מהלך גדול של אלפרין. מה עוד נגיד שלא אמרנו הערב על משחק גדול, אדיר ונדיר של יותם אלפרין עם 26 נקודות. עוד פעם, על נדיר אני קצת העונה נדיר. העונה זה נדיר, אוקיי. מדברים על העונה. אבל תשמע, גם בנבחרת העתודה הוא נתן שם הצגות של 36 ו-30 נקודות. ון רוסו, ארוול. הוא לא ימסור, הוא עושה עבירת עופף, הוא מסיים את המשחק הזה, מאוד עצבני ארוול. ארוול מסיים עם 16 נקודות. משחק רע מאוד של ארוול. קודם כל מגיע ביחס לציפיות. תראה, ליאור אליהו סוגר אותו מצוין. קודם כל סוגר אותו כלי היד על הכדור. אחרי זה הוא מוביל אותו שמאלה, וכשהוא בא שמאלה ליאור אליהו עם תנועה נהדרת בהגנה, סוגר לו את הקו תנועה, תשמע. כדור הפעל של הבלגים. הנה מתן אור בא, עכשיו אלפרין. עוד 2 שניות. רוט מקבל, והכדור הזה בפנים וזה נחשב. איזה כיף לסיים ככה משחק. ישראל מביסה את נבחרת בלגיה 85-66. נשאר עוד כמה שניות לראות את התמונות האלה, נצא לחסות ונחזור לסכם. מיד חוזרים לסיכומים. 20 שנה אחורה. כן, תשאל את מולי קצורין.
מולי מנס. נכון, מולי מנז. יפה. טוב, מי שיודע יודע, לא נחזור שוב לדבר על זה. כתב פרובינציאלי, וואלק. 85-66, לא להפועל חולון על מכבי תל אביב, אלא לנבחרת ישראל על נבחרת בלגיה. אנחנו מתארגנים כאן בינתיים לרעיונות. אלי, היה פשוט כיף, כיף, מה, כיף. כיף, ובאמת, אתה יודע, חזר האמון בכדורסל הישראלי קודם